עכשיו אנחנו בפרשיות השבוע, אנחנו קוראים את חומש במדבר. לפני שבועיים התחלנו חומש במדבר, והשבת זה היה הפרשה השנייה, פרשת נשא. החומש במדבר הוא מיוחד שרוב סיפורים, רוב סיפורי המסעות והמאורעות שקרו לעם ישראל בתקופת המדבר, זה בחומש במדבר. והמסעות של עם ישראל ידוע, וזה גם מובא בחז"ל ושאר החכמים והצדיקים, הבעל שם טוב הגדיר את זה, הוא אמר, עם ישראל היה להם מ"ב, 42 מסעות במדבר. והבעל שם טוב אמר, וכל יהודי עובר את המ"ב מסעות. זה כל העבודה שלנו בחיים למעשה, כל המציאות שלנו בחיים זה המ"ב מסעות. וכמו שעם ישראל שהם עברו ממקום למקום, בכל מקום היה להם מפגש עם עולם חדש, חוויה חדשה, ניסיון חדש, התמודדות חדשה לגמרי. הבעל שם טוב אמר, ככה זה גם בחיים של האדם. לפני כמה זמן שמעתי מישהו שדיבר על זה, אז הוא אמר שפעם שאלו, היה ספק על התורה בתוך הקבלה שנקרא תורת הגלגול. אז הוא אמר, מה הספק בתורת הגלגול? שאדם מסתכל על החיים שלו בגלגול הזה ויראה כמה גלגולים הוא עבר. במציאות אחת, כמה שינויים יש בחיים של האדם, שכל אחד זה כבר גלגול חדש במציאות של האדם. אז המ"ב מסעות זה למעשה המאורעות של עם ישראל במדבר, של כלל עם ישראל בכל דור ודור, ושל כל אחד ואחד מאיתנו באופן פרטי. כמובן צריך ללמוד איך אנחנו לומדים מתוך המסעות, מתוך המאורעות שקרו לעם ישראל, לעניין שלנו. היום נראה נקודה אחת במהלך הזה. אבל רק באופן כללי, עם ישראל יצא ממצרים, ובסוף המ"ב מסעות נכנסו לארץ ישראל. זאת אומרת, כל המ"ב מסעות זה לצאת ממצרים ולהיכנס, להגיע לארץ ישראל. אבל שם טוב הסביר מה הכוונה לצאת ממצרים ברוחניות, במה שאנחנו עוברים, מה זה מצרים שממנה בעצם עם ישראל יצא, ואנחנו יוצאים, ולהגיע לארץ ישראל. מצרים זה לשון מצרים. המצרים זה גבולות. למעשה הגבולות שהיצר הרע מגביל אותנו, קושר אותנו אליו, וכמובן שליצר יש כמה וכמה כוחות שהוא תוקף אותנו מכל כיוון, כל זה בית שהוא יכול. השורש של היצר הרע, רבנו אומר, זה כוח המדמה, זה כוח הדמיון. וכל הבירור, כל המ"ב מסעות זה לצאת מהדמיונות כדי להגיע לארץ ישראל, שזה נקרא השכל והאמונה האמיתית. וזה העבודה שלנו בעצם, בהיבט עמוק ופנימי, זה העבודה שלנו בעולם הזה. כל העניין של תורה, מצוות, תפילות, התקשרות עם הצדיק, כל ההתמודדויות שאנחנו מתמודדים, זה למעשה לצאת מעולם הדמיון, להגיע לעולם השכל האמיתי. מהו עולם הדמיון? מה זה נקרא עולם הדמיון? עולם הדמיון באמת הוא נקודה מאוד עמוקה, ואנחנו, זה המציאות שלנו, מאוד מאוד מחוברים עם עולם הדמיון. החיבור שלנו עם עולם הדמיון זה שאנחנו מאוד מרגישים, חווים את העולם הזה, ולעומת זה את המלכות של הקדוש ברוך הוא, אנחנו, ברוך השם אנחנו מאמינים, יש מלך לעולם, יש בורא לעולם, אבל אמרתי איך כמה והיא רחוקה ממני, מלכות השם רחוקה מאיתנו, ואילו העולם הזה מאוד חזק בתוך הרגש שלנו, הרצון שלנו, החווייתיות שלנו, העולם הזה מאוד מאוד, מאוד עוצמתי, ואילו מלכות השם מאוד רחוקה מאיתנו, וזה נקרא הדמיון של מצרים, זה כוח המדמה של מצרים. הרמח"ל בספר אדיר במרום מסביר שמחטא אדם הראשון נכנס לכל אחד מאיתנו בנקודה מאוד עמוקה ופנימית בנפש, ההתחברות עם הדמיון של העולם הזה. זאת אומרת, אנחנו מחוברים עם העולם הזה ולא מחוברים בעצם עם מלכות השם. מה הכוונה לא מחוברים? בשכל, ברוך השם, זה גם דבר גדול מאוד שאנחנו יודעים שיש בעל הבית לעולם, ויש בורא לעולם, ויש מלך לעולם, ואנחנו מאמינים בזה. זה כבר דבר, בדור שלנו גם זה דבר גדול. אבל העבודה שלנו, אחרי שאנחנו יודעים את זה בשכלנו, וידעת היום והשיבות אל לבבך. לדעת את יסודות האמונה זה בשבוע של עבודה מאומצת, אם נשמע שיעורים, נפתח ספרים, נלמד בחברותה, נקיף את כל הסוגיה, בשבוע אפשר להקיף את כל הסוגיה. זה וידעת. להשיב את זה ללב,
70 שנה, ואם בגבורות 80 שנה. מי שיש לו גבורות בלב, זה התנגדויות, אז הוא צריך עוד 10 שנים בשביל להשיב את זה אל הלב. בדור שלנו ברור שכולנו עם שיא הגבורות של כל הדורות בבחינה הזאת. אז זה בעצם העבודה הכללית שלנו, זה וידעת, לדעת את היסודות האמיתיים של התורה, של המצוות, ולהשיב את זה אל הלב. המם בית מסעות זה לצאת מעולם הדמיון כדי להגיע לעולם השכל והאמונה האמיתית. הרמח"ל מסביר שזה נכנס בתוכנו במקום כל כך עמוק וכל כך פנימי. הרמח"ל כותב בספר אדיר במאור, אבל כן כל כך קשה לברר את זה. זאת אומרת, שאנחנו יודעים, אנחנו אומרים, העולם הזה הוא דמיון ובורא עולם הוא אמת. ברוך השם, יש לנו את הדיבור הזה ואת האמונה הזאת. אבל לחיות את זה, זה כמה זה קשה. הרבה פעמים נתנו את הדוגמה, פה אני זוכר שהרבה פעמים הזכרנו, רק קצת להוריד את זה להלכה למעשה, למציאות שלנו, לראות מה עד כמה גדול כוח המדמה. יש לנו, זה דוגמה להתבוננות בזה. יש לנו, במשך השנה יש זמנים מיוחדים שהאדם, עם ישראל בכלליות, וכל אחד באופן פרטי מגיע להתעוררות והתעלות של יראת שמיים. זה זמנים מיוחדים של יראת שמיים. ניקח שתי דוגמאות לזמנים של יראת שמיים. תפילת שחרית של ראש השנה, שבהם דנים את האדם, והתחלת הדין זה בראש השנה, ואז אנחנו ברוך השם מתכוננים, לומדים על זה, חושבים, אז יש לנו התעוררות. לאחר מכן, הזמן השני זה תפילת נעילה של יום הכיפורים. ואז נחתמים לחיים טובים ונצחיים בעולם הזה, בעולם הבא. אז גם הרבה פעמים, בהרבה בתי כנסת גם נוהגים לדרוש לפני תפילת נעילה כדי לעורר את עירת שמיים שלנו. אז עכשיו נתבונן, שכל אחד יתבונן בעצמו ויראה כמה עירת שמיים יש לנו בזה, כמה אנחנו מרגישים בלב את עירת שמיים של ראש השנה ושל תפילת נעילה של יום הכיפורים. אז יש, ברוך השם, יש איזו התעוררות, אין ספק שיש התעוררות. אבל זה מצב אחד. המצב השני זה יום חול, לא שבת, לא יום טוב, השעה 2 בלילה, המקום סמטה חשוכה, והמציאות שתי כלבי דוברמנים רצים לקראתנו עצבניים, ואנחנו גם לא יודעים למה הם עצבניים, אנחנו לא מכירים אותם, אנחנו לא הצבנו אותם, לא עשינו להם שום דבר. ברגע שנניח הם רצים ממרחק 50 מטר לכיוון שלנו, מה קורה? נזכור את המצב, מה קורה כל 10 מטר. אז לפני כמה שנים ישבנו בכולל וניסינו לחשוב מה עושים במצב כזה? אחד אמר אני אגיד קריאת שמע, אחד אמר אני אגיד וידוי, אחד אמר אני אעשה תשובה, אבל אחד אמר אני עושה את התשובה הכי אמיתית. הוא אמר, אני מרוב פחד לא יכול לעשות שום דבר, אני משותק, אני רואה שתי דובר על 2 בלילה, אני משותק לגמרי. עכשיו, למה אמרנו את הדוגמה הזאת? הרי ממי אנחנו מפחדים? למי יש לנו עירה? מבורא עולם או משתי כלבים בשתיים בלילה? הרי רבנו אומר לעשות מהתורות תפילות. אמרתי שמהדוגמה הזאת אפשר לעשות תפילה. יהיה רצון שאני אזכה להרגיש בתפילת נעילה 1/100,000 מהפחד שאני ארגיש משתי כלבים בשתיים בלילה, משתי דוברמנים בשתיים בלילה. זאת אומרת, בעצם במוחשות, בחווייתיות שלנו, המורגשות שלנו, אנחנו מפחדים משתי כלבים, אנחנו לא מפחדים מבורא עולם. איך זה יכול להיות? איך יכול להיות המצב הזה? זה נקרא הדמיון, זה כוח המדמה שנכנס באיתנו, שהעולם הזה הוא הרבה יותר מורגש אצלנו. אנחנו מאמינים בבורא עולם, ברוך השם, אבל כמה הוא רחוק מאיתנו? מישהו יכול, בדור שלנו, אני לא מדבר כמובן על צדיקים גדולים, קדושים וטהורים, מישהו יכול להשוות את היראה משתי כלבים ליראת השם? זה, אמרתי, כמה היא רחוקה ממני? זה רחוק מאוד. איך זה יכול להיות? כל זה נקרא הכוח של, זה הכוח של המדמה. הכוח של המדמה זה להרגיש את העולם הזה ולא להרגיש את לא להרגיש את אור השם, את מלכות השם. באותו דבר גם דוגמה נוספת, אדם החליט, יש לו קצת מידת הכעס, לא הרבה, בדור שלנו אין כעסנים מאוד, יש קצת, לכל אחד יש קצת מידת הכעס, טיפה לברר, והוא החליט לעבוד על זה, זהו, הוא אמר, זהו, אני לוקח את זה פרויקט, עובד.
למד את כל הספרים שקשורו למידת הכעס. הוא כבר חודשיים רק מתבודד על הדבר הזה. והוא עושה עבודות, הוא מסכם מכל היבט. הוא רוצה ממש להיכנס לעבודה, לעבודה הזאת. אחרי שלושה חודשים הוא כבר כתב כמה מאמרים שקראו את זה חברים שלו, שהם תלמידי חכמים, אמרו, חייבים להדפיס את זה בספר. זה ממש דברים נפלאים. הוא כבר התחיל קצת לדרוש על זה, על בכותרת הסר כעס מלבך. ברור שם הוא עובד על זה. זה אחרי שהוא עבד את כל העבודה הזאת, ופעם אחת הוא מסר דרשה נפלאה מאוד כבגנות הכעס, חצי שעה אחרי שזה מישהו דיבר איתו שלא לפי כבודו. בזכות זה שכבר שלושה חודשים הוא עובד על זה, הוא לא ירה בו ישירות. הוא אמר, אנחנו ללכות פה באמצעים מאוד, זה, מאוד חמורים ומדייקים, אבל לכאורה, הרי אבל איך זה? מתפללים, מתבודדים על הדבר הזה, לומדים את זה, אתה רואה, תוך שנייה, כולנו, בשנייה אחת אדם נופל בתוך העמידות ובתוך התאוות. זה למעשה, זה מצרים, זה נקרא כוח המדמה, שהוא, העוצמה שלו, זה לא שהוא שכלי, הוא רגשי. זאת אומרת, הוא פועל בעולם הרגשי שלנו. לכן כל כך קשה לברר את זה ולהפריד את זה מתוכנו. אז זה מה שהבעל שם טוב אומר, כל המם בית מסעות, כל 42 מסעות, זה לזכות לתקן את הלב, לתקן את הלב כדי לצאת מהדמיונות של העולם הזה. הביטוי שלהם, הגילוי, לא רק, אבל בעיקר איך זה מתגלה, מידות לא טובות ותאוות של העולם הזה. שם הכוח של המידע מתגלה בתוכנו. ולכן זה כל הבירור שלנו, כל המסעות שלנו, ואף אדם לא יודע, אף אדם לא יודע מה המסעות הפרטיים שלו, בוודאי שלא של אחרים, אבל אדם לא יודע מה הוא צריך לעבור, כי זה שכל מאוד מאוד גבוה, מאוד עליון, לדעת מה צריך, מה אנחנו צריכים לעשות. אבל ברגע שאדם מתקרב לצדיק ומבקש מהקדוש ברוך הוא, אורני השם דרכך, הלך באמיתך, אז משמיים הוליכים את האדם. ואיך אדם ידע מה הוא צריך לעבור בעולם הזה? אז אמרנו, אם אתה מקושר עם הצדיק ואתה מתפלל על התיקון, קח את החצי שנה האחורנית, תראה, תזכור כל מה שעבר עליך בחצי שנה האחורנית, תדע לך, זה בדיוק מה שאתה, זה המם בית מסעות שלך, זה בדיוק המסעות שלך. מדוע? כי משמיים מנהיגים את האדם. זה לא שאדם יכול, זה, אדם לא יכול לדעת את זה. כמובן, יש צדיקים, קדושי עליון, שכן ידעו את כל הסודות האלה, אבל אנחנו אנשים פשוטים ודאי לא יודעים את זה. אז המסע, זה המסעות שעם ישראל עבר במדבר. לכן, אחד היסודות, אחד הדרכים בלימוד, הפרשיות של חומש במדבר, זה ללמוד איך זה מרמז על המעברים שאנחנו עוברים. היום נראה נקודה אחת, בעזרת השם, נראה נקודה אחת. בסוף פרשת במדבר ובתחילת פרשת נשוא, שזה אחרי זה, הקדוש ברוך הוא ציווה על משה רבנו, בהתחלה גם את אהרון וגם את משה, אחר כך רק את משה, הוא ציווה עליהם למנות את שבט לוי. קודם לכן הקדוש ברוך הוא ציווה את משה רבנו למנות את כלל עם ישראל. ואחרי שמנה את כלל עם ישראל, את הלוויים לא מנו, ואז זה מניין בפני עצמו, זה ציווי בפני עצמו למנות את הלוויים. ויש כמה הבדלים בין מניין של עם ישראל לבין מניין הלוויים. הבדל ראשון, לא מדבר כל ההבדלים, הם די רבים, אבל ההבדל הראשון זה שאת כל השבטים, הקדוש ברוך הוא ציווה למנות את כל השבט. מה? שבט יהודה, כמה הוא מונה, שבט ראובן וכן הלאה. ואצל הלוויים הוא חילק אותם למשפחות. היו שלוש משפחות בשבט לוי. לפי הסדר, זה לא סדר רגילים, אבל לפי הסדר שהקדוש ברוך הוא ציווה. המשפחה הראשונה זה קהת. זאת אומרת, היו שלושה בנים ללוי, קהת, גרשון ומררי. הראשון שהוא ציווה למנות זה משפחת קהת, אחר מכן גרשון, זה כבר בפרשה שהייתה בשבת, ובסוף מררי.
המפרשים עומדים על נקודה, עומדים פה על נקודה. הם אומרים, כאשר הקדוש ברוך הוא ציווה את משה למנות, קודם כל במשפחת קהת הוא ציווה וידבר השם אל משה ואל אהרון. בקהת זה גם אהרון, גם משה וגם אהרון. ואז הלשון נשוא את בני קהת. נשוא, הלשון נשוא את זה. נשוא זה בפשטות, הלשון הפשוטה, לשאת זה להרים. אבל הפשט של הדברים, הוא אמר לו, תמנה אותם. זאת אומרת, נשוא את בני, ראש בני קהת, הכוונה, תמנה אותם. כאשר הוא מגיע לגרשון, נשוא את ראש בני גרשון. כאשר הוא הגיע לבני מררי, לא כתוב נשוא את ראש בני מררי, אלא כתוב, בני מררי למשפחתם לבית אבותם, תפקוד אותם. פה זה לשון תפקוד אותם. זה אותה משמעות. גם בלשון נשוא, גם בלשון תפקוד, הכוונה למנות אותם. אבל הלשון היא לשון אחרת. כמובן שאנחנו יודעים שאין שום דבר מקרי ושלא מדויק בדיוק בתורה. המפרשים, כל המפרשים שואלים, מדוע הקדוש ברוך הוא שינה את הלשון? מדוע פה אמר את הלשון נשוא, ופה אמר את הלשון פקוד? יש כמה תשובות לדבר הזה. אחד הפירושים הנפלאים על כל היסוד הזה, זה של החתם סופר, בפירוש שלו על התורה. והחתם סופר מפרש את זה על דרך הרמז, את הדבר הזה. ואומר החתם סופר, השלוש משפחות מרמזים על שלושה זמנים ומצבים שעם ישראל נמצא. כהד זה מרמז כשעם ישראל נמצאים בארץ ישראל ויש בית מקדש, ועם ישראל למעשה בבחינה, כשיש בית מקדש זה בחינת גאולה. המציאות מאוד מאוד משתנית, גם שהיה בית ראשון בית שני, זה מציאות שאנחנו בכלל אין לנו אפילו דמיון מהי. מה זה המציאות שהייתה שהיה בית מקדש? בלשון המקובלים זה נקרא איחוד פנים בפנים תמיד. עכשיו במתי אנחנו זוכרים לאיחוד פנים בפנים? יש לנו כמה רגעים בשבת שיש איחוד פנים בפנים. כל הזמן אנחנו באחור באחור. זה לשונות שמבטאים את ההבדל בין המצב שיש בית מקדש לבין המצב שאין בית מקדש. מוסף. בתפילת מוסף. בזמן תפילת מוסף יש איחוד פנים בפנים, אבל בכל השבוע אין את המציאות של איחוד פנים בפנים. תכפן משהו או שרוצה בסוף מחליף אותי? אז ולמה החתם סופר אומר, ולמה קהת מרמז על הבחינה הזאת? כי מה זה הלשון קהת? כתוב בפרשת האזינו, ולא עיקת עמים, ולא עיקת עמים אליו יאספו עמים. הלשון קהת זה לשון של אסיפה. לכן אומר החתם סופר שקהת מרמז על הזמן שעם ישראל נאסף בארץ ישראל ויש בית מקדש. כשעם ישראל נמצא במצב הזה, אז אפשר לצוות על הצדיק נשוא אותם, נשוא את ראש בני קהת, נשוא, שימו לב, נשוא את ראש בני קהת, ראש, תיתן להם מוכין דגדלות. כשעם ישראל נמצא במצב כשעם ישראל נמצא במצב כשעם ישראל נמצא במצב כשעם ישראל במילת הכל יש את המילה קהת. לא יוסי תירץ את הכל. האמת שככה זה התחיל לפני 20 שנה. זה לא סוף החיים, זה לא רק שמו. יאללה, בואו נחזור לענייננו. תגיד לי, יותר לך, לך, כשפותחים את זה, לך יש כוח מיוחד, לכן אתה צריך יותר מכולה. אז שייך להגיד את הלשון, נשוא את ראש בני קהת, הכוונה, זה כתוב בזוהר, בכל המפרשים, נשוא, תיתן להם הערת מוכין גדולה, כי הצדיק יכול לתת הערת מוכין, תיתן להם הערת מוכין גדולה. זה נשוא את ראש בני קהת. נשוא את ראש בני גרשון. אומר, מה מרמז גרשון? אומר החתם סופר, גרשון מרמז שעם ישראל מגורש מאדמתו, זה זמן הגלות, אבל גם בזמן הגלות יש זמנים שונים בתוך הגלות. הזמן, גרשון מרמז שעם ישראל בשלווה וביישוב הדעת
נוחות ונייחה בזמן הגלות. שתי תקופות בהיסטוריה של עם ישראל אנחנו יודעים, אחד זה גלות בבל ואחד זה גלות שנקראת תור הזהב של ספרד. ואומר החתם סופר, אתה רואה, בגלל שהיה להם תנאים טובים, אומנם זה לא ארץ ישראל ולא היה בית מקדש, בגלל שהמציאות הייתה נוחה, אתה רואה כמה תורה צמחה גם פה וגם פה. בבבל, מה צמח לנו בבבל? התלמוד הבבלי. מה יותר גדול מהתלמוד הבבלי שבעצם נכתב בבבל? מכאן החתם סופר אומר, היא ראיה שבזמן גם שעם ישראל מגורשים מאדמתם, אבל יש יישוב הדעת ותנאים נוחים, אתה רואה הרבה תורה מתגלית. לכן היו חכמים עצומים בבבל, וגם בספרד, לפני גירוש ספרד, כמה מאות שנים, 400 שנה לפני גירוש ספרד, מבבל התחילו, זה התורה עברה מבבל לספרד. סיפור מאוד מעניין, זה נקרא הסיפור של ארבעת השבועים, ששבו ארבעה מחכמים מבבל, ובכל מקום שהם הגיעו, בארבע מקומות שהם הגיעו, פדו אותם, ראו היהודים, ראו דמויות, ראו שיש פה מדובר בגדולי תורה, פדו אותם, שתיים זה היה בצפון אפריקה ושתיים בספרד. באותם מקומות שפדו אותם, שם צמחו מרכזי התורה של כל עם ישראל. אחד מארבעת השבועים זה רבנו חננאל, יש לו פירוש ידוע על הגמרא. אז למעשה התורה עברה מבבל לספרד, לצפון אפריקה ולספרד. מה היה בספרד? זה נקרא תור הזהב של היהדות של בספרד. זה היה בערך 400 שנה. איזה גדולי עולם, כמה תורה צמחה בספרד. אחד הראשונים זה שבוע שעבר, אז יום אנחנו שלישי, השבוע, ביום ראשון היה היום הפטירה שלו, רבי יצחק אלפסי, עריף, אחד מגדולי מפרשי הגמרא, הרמב״ם, הרמב״ן, הרשב"א, הריטב"א, ועוד הרשימה ארוכה של גדולי תורה שהיו בספרד. אז אומר החתם סופר, לכן שייך גם על התקופות האלה וגם על המצבים האלה להגיד נשוא את ראש בני גרשון, כי יש להם נשיאת ראש, יש להם בגלל המציאות. אומר זה גרשון, אומר ומי זה בני מררי? על מה זה מרמז? החתם סופר אומר, בני מררי זה נקרא דורו של שמד. מה זה דורו של שמד? שעוברים רדיפות, הריגות, איסורים גדולים מאוד, שהיו תקופות, והיו הרבה תקופות מחורבן הבית, כמה גלויות כל כך קשות, אם זה בזמן מצעי הצלב, רק הרבה גזרות תח ותת של החמליניצקי, ימח שמו וזכרו, הם כמו נאצים, שמרגו מאות אלפים של יהודים בכל המהלכים האלה, וזה נקרא דורו של שמד. אומר החתם סופר, דורו של שמד, אתה לא יכול להרים את הראש שלהם, איפה הם, באיזה מצב, איזה מציאות הם נמצאים שתיתן להם נשיאות ראש, הם נלחמים על החיים שלהם בתקופה הזאת. אז אומר החתם סופר, לכן לא כתוב אצל בני מררי נשוא את ראש בני מררי, כי אין להם נשיאות ראש בתקופה שלהם. אבל אומר ככה, אומר החתם סופר, אבל הדורות האלה שהם נקראים דורו של שמד, בני מררי, אומר אין בריאה יכולה לעמוד במחיצתם, הם נקראים הרוגי מלכות. והחתם סופר אומר, ולמה הקדוש ברוך הוא גם לא ציווה על משה? אז אמרנו פירוש אחד, שהוא לא ציווה עליו נשוא את ראש בני מררי, כי אי אפשר להרים את דור כזה שניצא במציאות כזאת, אי אפשר להרים לו את הראש. אומר החתם סופר, ויש עוד פירוש, הם לא צריכים שמשה ירים את ראשם. למה? הוא אומר שהם כל כך גדולים בשמיים, אינם צריכים לאבותם, אלא הפוך, אבותם צריכים להם. זאת אומרת, הדור שעובר את הרדיפות האלה ואת האיסורים האלה, רק מחזיקים באמונה. אז החתם סופר אומר, עליהם נאמר, אין בריאה יכולה לעמוד במחיצתם. זה כל הדורות של הרדיפות, של השואה וכן הלאה. יש ספר שנקרא מבשר טוב של האדמו"ר מביאלה. הוא נפטר לפני פחות מחודש. ממש החודש הזה היה הרב רבינוביץ'. הוא היה מאוד, אדם מאוד מאוד גדול. זה סדרת ספרים, מבשר טוב. וזה מאוד, מאוד מעניין מה שהמבשר טוב כותב שם. הוא מביא את החתם סופר על פרשת השבוע, פרשת נשוא. המבשר טוב מביא את החתם סופר, ואז הוא אומר,
מי זה דורו של שמד? אז הוא אומר, החתם סופר פירש, זה דור שעובר הריגות ורדיפות וכן הלאה. אומר, ואומר המבשר טוב, אומר, וכן יש להגיד על הדור האחרון. אומר, על הדור שלנו זה גם נקרא דורו של שמד. ואומר, למה זה נקרא דורו של שמד? הוא אומר, שהיצר הרע קיבל רשות וכוח לרדוף אחרינו בכאלה רדיפות ולצייר אותנו בכל כך הרבה מיני צער. אז הוא אומר, שהחתם סופר, זה גם גמרא במסכת פסחים, זה שאומרת שיהודי נהרג על קידוש השם על ידי גוי, בגלל שהוא יהודי, אז הוא נקרא מהרוגי מלכות, שעליהם נאמר אין בריאה יכולה לעמוד במחיצתם. אומר המבשר טוב, זה ממש פלא, הלשונות שלו שם מאוד מאוד חזקים, אומר, הדור שלנו, אומר המבשר טוב, אומר, הדור שלנו הם לא מתים על קידוש השם, הם כל רגע ורגע חיים על קידוש השם. הוא אומר, כמה מיתות מרוב הצער והאיסורים והתלאות שהדור שלנו עובר, אומר, הם גם נקראים בבחינת בני מררי, וכל מה שאמר הגמרא והחתם סופר על דורו של שמד, נאמר על הדור שלנו. הוא אומר, ובדור שלנו, אם יזכה אדם להחזיק מעמד באמונה, עם כל הצמצומים וכל ההסתרות וכל הניסיונות, הוא אומר, גם על הדור הזה, ככה המבשר טוב אומר, הוא חוזר על זה, הוא מעריך בזה ומרחיב בזה מאוד בנקודה הזאת, הוא אומר, ועל הדור הזה נאמר, אין בריאה יכולה לעמוד במחיצתם, ואינם צריכים, הוא אומר, ואין אפילו מה שכתוב שנפסקה זכות אבות, הוא אומר, למה נפסקה זכות אבות לדור הזה? כי הדור הזה לא צריך זכות אבות, הוא אומר, הדור הזה מעלה את כל הדורות ואת כל הנשמות, רק במעברים שהוא עובר, וזה קצת פותח את הנקודה הזאת. זה אנחנו רואים, ועכשיו בפרט השנה הזאת, ועכשיו כל יום זה רק הולך ומתחזק ומתעצם הבחינה הזאת של שנקראת בני שנקראת בני מררי, וכל מה שעובר עלינו. היסוד הראשון שאנחנו לומדים החתם סופר והמבשר טוב, היסוד הראשון שאנחנו לומדים זה מה עד כמה העבודה הכי קטנה שאדם עושה בעולם הזה, עכשיו, בדור שלנו, פעולה הכי קטנה שאדם עושה, אין לנו שום השגה. הוא כותב את זה במפורש, הוא אומר, אין לנו שום השגה, ומסתירים את זה מאיתנו, עד איכן הדברים מגיעים, ועד כמה מחשיבים בשמיים כל עבודה קטנה שאדם עושה בדור שלנו. כי אם היינו יודעים, היינו כל היום רק בזה, רצים ורוקדים לעשות איזה פעולה ברוחניות, לכבוד השם. אבל המבשר טוב כותב, אבל הקושי של הדור שלנו, שמסתירים את זה מאיתנו. והיצר הרע, ככל שההסתרה יותר גדולה, כך בעצם היצר הרע יותר נכנס לתמונה ולעבודה, והוא יכול לעבוד ולפעול הרבה מאוד בבחינה הזאת. אחד הדברים שאנחנו רואים בדור שלנו, זה קצת צריך להתבונן בעומק הדבר, יש באופן כללי, בעבודה שלנו בעולם הזה, יש שני חלקים כלליים. בוודאי שיש הרבה בחינות פרטיות, אבל באופן כללי זה שתי חלקים פרטיים. אחד, זה התורה כפשוטו, היא אומרת לנו מה לעשות. זה תורה שירדה עד לעולם העשייה. זאת אומרת, בבוקר מניחים תפילין, תלית, וכן הלאה. יש לנו סדר יום, יש לנו מצוות עשה, יש לנו מצוות לא תעשה. הם כולם קשורות בעצם לעשייה, לגשמיות של העולם. זאת אומרת, בעצם התורה חייבה אותנו בעשייה בעולם הזה. זה חלק אחד של התורה. אבל כתוב הרבה בספרים הקדושים, כתוב שיש עוד רובד שלם של עבודה שיש לנו בעולם הזה, וככל שאנחנו מתקרבים לקראת הגאולה, החלק הזה יותר ויותר תופס משמעות, יש לו יותר ויותר משמעות. החלק הזה זה נקרא תיקון הדעת. תיקון, מה זה נקרא, בפשטות, מה זה תיקון הדעת? תיקון הדעת זה עניין של אופטיקה, שאלה של אופטיקאי, איך להסתכל נכון על המציאות שאנחנו עוברים. אז סיפרנו את זה, שלפני זה, בערך לפני 6 שנים, מישהו התקשר אליי, דיבר איתי ואמר לי שפעם ראשונה שהוא נוסע לאומן, ושאני אגיד לו, מה זה אומן? זה היה באלול, לקראת הנסיעה. אז אמרתי לו, תדע מי זה רבנו, תבין את כל העניין של אומן. אמר לי, תסביר לי מה זה הצדיק. אמרתי לו, רבנו זה בעצם אופטיקאי, זה האופטימטריסט הכי טוב בבריאה.
אמר לי, מה הקשר? הוא אומר שאנחנו עושים לאומן, זה לתאם משקפיים נכונות איך להסתכל על החיים ועל המציאות. זה למעשה, התיקון הזה זה נקרא תיקון הדעת. תיקון הדעת זה איך להסתכל נכון על המציאות. וככל שאנחנו מתקרבים לגאולה, הנקודה הזאת היא הולכת ונהיית יותר ויותר משמעותית ומציאות שלנו. כי היום, אם אנחנו לא נדע להסתכל נכון על הדברים, זה, ולצערנו הרב, הרבה בעם ישראל היום לא יודעים להסתכל נכון על הדברים, זה ברגע שיש טעות בהסתכלות, עד להגיע למצב של צריכים תרופות הרגעה או חומרי הרגעה, זה בעצם פסיעה אחת. אדם רק מתחיל להסתכל על המציאות. אפשר לראות את זה, מרחוק נראה אליי השם. אחד הדברים, מה זה מרחוק נראה אליי השם? ישעיהו הנביא אמר את זה. מה הכוונה? הכוונה שמדברים רחוקים אפשר להבין את הנהגת השם. היום אנחנו רואים היצרה שמתלבש בכל מיני התלבשויות, ואחד ההתלבשויות זה התקשורת, המדיה, כלי, הוא קיבל רשות לכלי מאוד מאוד חזק. אז אם אנחנו נתבונן, אני מניח שהרבה מפה לא שומעים חדשות, זה בסדר, זה בסדר, לא חייבים לשמוע חדשות, אבל מדי פעם בפעם, אם יוצא באונס, אז רק תשימו לב לנקודה אחת, לא מה הם אומרים, איך הם אומרים, לטון דיבור שלהם, לטון דיבור של הקריינים. אני לא יודע אם סיפרתי, מסתם סיפרתי. לפני שנתיים בערך הייתי בשיעור באחד היישובים ביהודה ושומרון. אז ברוך השם, יש שם אנשים מקצועות חופשיים, כמה תקשורת, מעורכי דין, אבל ברוך השם, השם שובר את הקליפות היום, זה היה לי חידוש. מה, ששם דיברנו בעלי תשובה של ברסלב בפשטות, בתמימות, הייתה לי הפתעה לטובה להיות את זה. אז תוך כדי שיעור, הערתי איזה הערה לתקשורת. אז אחד, מישהו שישב, אומר, על החבר שלו שיושב לידו, אומר לו, אתה רואה, הוא אחד מראשי ערוצי התקשורת, אני לא זוכר מה הוא אמר, כאן, ערוץ 12, הוא אחד מהמנהלים הבכירים שם. עכשיו, לפני זה ראיתי שאפשר לזרום איתו בפשטות עם המנהל הזה. אז אמרתי לו, תראה, אני רוצה לשאול אותך שאלה, שאתם מקבלים קריין לעבודה, אתם מעבירים אותו קורס איך להכניס את אב ישראל לחרדות? אז הוא אמר לי, לא, אין כזה קורס, אנחנו לא מעבירים את הקורס הזה, אבל תוך שבועיים הוא מקבל את זה אצלנו. זה מה שנקרא המקום גורם, זה אווירה כזאת. אתה נכנס לאולפן של אחד מערוצי התקשורת החשובים, ואתה לוקח אוויר, אתה מקבל השגות רוחניות, איך להפחיד, לדכא ולהכניס את עם ישראל לחרדות. לפני כמובן שיצא לי קצת לשמוע את זה, הודיעו על מזג אוויר, והיה מזג אוויר נעים. אני נכנסתי לחרדות ואותו דיבור שהוא דיבר. כאילו מחר מודיע לאיזה אוריקל שהולך להעיף את כל הבתים במדינת ישראל. כל דבר זה. זה מרחוק נראה לה השם. נבין מפה, נלמד מפה מה היצר הרע, איך הוא עובד איתנו. רוצה לדעת, הוא עובד איתנו. זה ממש המוקד היום של כל המלחמה, של כל הבירור. המוקד זה הלב שלנו, זה העולם הרגשות שלנו. הוא רוצה להכניס אותנו לחרדות, דיכאונות, פחדים, כעסים והקפדות, ושם הוא תופס את האדם. והמלחמה היא מאוד מאוד חריפה בנקודה הזאת, שהיצר הרע, אפשר לראות את זה, שכמעט כל המלחמה, אם מסתכלים על הפנימיות של המלחמה, כמעט כל המלחמה היא על הנקודה הזאת. כשברגע שאדם לא יודע את הדברים, לא יודע איך להתמודד נכון עם הדברים, אפילו שיש לו רצונות טובים והוא משתדל לעשות טוב, ברגע שהוא לא יודע, מגיע איזה גל מהלב שלו, עולה למוח שלו, תוך שעה, אתה רואה אותו, הרבה זמן, בצד השני של כדור הארץ. יכול להיות שהיה לו, לפני הגל הזה, היה לו את הרצונות הכי טובים בעולם, השתדל ועשה את הכל, מגיע גל רגשי, תפס את הבן אדם ואיף אותו, היום זה כבר לא בכדור הארץ, אבל לגלקסיה אחרת, או מעבירים את בן אדם, ואם נתבונן, זה רק מהכל מה שקורה בתוך הלב שלנו, מעבירים אותו איזה פחד, או איזה תאווה, או איזה דמיון, או משהו, ואדם מתנתק לגמרי מהמציאות, לא
לא סתם קוראים לכל התקשורת הזו, החדשה מדיה, זה מלשון הדמיון, מדמה, זה ממש בירור המדמה, בעוצמות מאוד גדולות עוברות היום על, על המציאות שלנו. העבודה שלנו זה, עצם העובדה שאנחנו יודעים, עצם העובדה שאנחנו יודעים, שפה זה המיקוד, זה הלב בעצם של כל הבירור, זה כבר 50% מהבעיה, לדעת את זה. הבעיה הכי גדולה שלא יודעים את זה, כשלא יודעים, אז בכלל לא יודעים איך להתייחס לזה, כל שנייה נתונים לאיזו הצפה רגשית. הזכרנו את זה כמה פעמים, לפני כמה זמן, פגשתי ידיד שלי שהוא רופא, הוא אמר לי, השנה הזאת גדל התרופות שאני צריך לתת להרגעה, הוא רופא כללי. הוא אומר, אבל יש הרבה תרופות הרגעה שהוא יכול לתת, מותר לו לתת, אפילו שלא פסיכיאטר. הוא אומר, היום מי שרוצה להתאשר, שיפתח עסק לתרופות הרגעה. אם זה מתחיל מהטבעי, הסבים וכדומה, להומופתי, הכימי, יותר מ-90% ממדינת ישראל משתמשים היום. אנשים אומרים לי, ואני שומע גם אברכים, בני תורה, אומרים לי, אם אני לא לוקח בבוקר, מודה אני, אני רוצה, הוא מתחיל את הבוקר במודה אני, נטילת ידיים וציפרלקס, כדור הרגעה. לא, הוא אומר, אני לא שורד את היום. עכשיו, זה לא בן אדם שזה... תושטש מבולבל. הוא אברך, הוא בן תורה. אני הופתעתי. אני לא יכול להתמודד עם מה שקורה. האם נשים לב מאיפה זה מתחיל? כל הנקודה היא, זה גם לא הבעיות החיצוניות, זה הבעיות הפנימיות. זה ההתמודדות הפנימית של האדם. לכן, כל כך חשוב לדעת איך להסתכל נכון על הדברים ועם איזה כלים אנחנו יכולים להתמודד. מה אנחנו יכולים לעשות כנגד ההתמודדות הזאת. אז הדבר הראשון, אתה יודע, זה הבני מררי. בני מררי זה הדור שלנו. כמו שאמרנו בשם המבשר טוב, אנחנו רוצים לדעת, עיקר ההתמודדות שלנו זה בנקודה הזאת. זה במלחמה עם עולם הרגשות שלנו, וליצר ניתנה רשות גדולה מאוד, מאוד מאוד גדולה, ניתנה לו רשות לבלבל אותנו, לטשטש אותנו וכן הלאה. לכן, אנחנו צריכים לדעת גם מה הכלים ואיך מתמודדים עם עם המציאות הזאת. למעשה, כל מה שאמרנו עכשיו זה כבר נרמז. בגלל שהדור שלנו, כתוב הרבה בספרים, כבר צפו בו, מתחילת בריאת העולם צפו על הדור שלנו, חיכו לדור שלנו. המוראים, רבא, רב זירא אומרים, יתי ולא אחמינה, שאני לא אעבור את ההתמודדויות האלה. לכן, בגלל שזה מתחילת הבריאה, זה גם נרמז בפסוקים של תחילת הבריאה. הפסוק הראשון, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, זה לדעת שיש בורא ומלך לעולם. מה הפסוק השני? והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום. צריך לדעת, מה זה תוהו ובוהו, מה זה חושך על פני תהום? זה הבעיות הרגשיות, כמובן שמתערבב בתוך זה גם תאוות העולם הזה, וזה התוהו ובוהו. כל התוהו ובוהו זה פה, זה בנקודה הזאת. אין תוהו ובוהו אחר, צריך לדעת. מזה מתפשט תוהו ובוהו אחר. אבל כל הכוח של המזיקים, של השינדלדים, של מלחמות, אויבים, שונאים של ישראל, הכל מתחיל מהנקודה הזאת. אז מה עושים? אז התורה כבר גם אומרת לנו מה עושים. ורוח אלוהים מרחפת על פני המים. ההמשך של הפסוק. מה זה הרוח אלוהים מרחפת על פני המים? שמשקיט ומתקן ומרפא את התוהו ובוהו בחושך על פני תהום, זה רוח אלוהים מרחפת על פני המים. זה רמז שהתורה כבר רמזה לנו את הנקודה הזאת. למעשה, בכללות, העצה בכללות זה לדעת התחברות עם רוח אלוקים שמרחפת על פני המים. והתחברות עם רוח אלוקים זה כלומר בעצם להאיר בתוכנו את האמונה. לדעת שיש בעל הבית לעולם ולדעת איך להתחבר איתו נכון. זה למעשה הרפואה, זה החיבור עם הקדוש ברוך הוא. אם אין חיבור עם הקדוש ברוך הוא, אין היום רפואות. זה רבנו אומר שלפני הגאולה יפלו הדוקטורים. זה תורה א' חלק שני. עכשיו הלשון הזאת מאוד לא ברור. מה זאת אומרת יפלו הדוקטורים? הם יפלו על מה זה הנפילה שלהם? אמרתי, על דרך האפשר, אבל אני, די נראה לי שזה נכון, מראים לנו היום איך הדוקטורים נופלים.
הרפואה פשוט פושטת את הרגל. זה, אין לנו ברירה, אז הולכים לרופאים. אבל הרבה מאוד אנשים מספרים לי שהם רואים כמעט רוב הבעיות הרפואיות שיש היום, הם לא יודעים איך להתעלם לזה. הם לא יודעים איך להתמודד איתם. המון סיפורים מגיעים אליי, שהם ממש לא רק זה, הם גם עושים טעויות. אחד הדברים הטובים שהם כן פועלים זה, אחד, שהם מקשיבים לחולה, להקשיב גם להקשיב לבן אדם, זה דבר גדול. דבר שני, נותנים איזה תרופה של משככי כאבים. זה בעצם, חוץ מזה כמעט זה. רואים, ממש רואים נפילת הדוקטורים, כמו שרבנו אומר. למה זה כך? כי כל דבר שהוא קשור לטבע, הוא חייב ליפול לפני הגאולה. ואז כשהוא נופל, אז מתקיים, לשון הזוהר, נגוף למצרים ורפוא לישראל. זה נגוף לתרבות, שכל הטבע, אבל תראו לדעת, ברור העולם לא עוזב אותנו. בתוך כל המהלך הזה, הוא לא מהלך קל לעבור את כל ההתמודדות הזאת, אבל בתוך כל זה מתגלה אור גדול מאוד מאוד של אמונה. זה צריך לדעת. כמה שהמאורעות, ונראה התעצמות של היצר הרע ושל הקליפה, זה, עם כל זה, מידה טובה מרובה פי 500, ואור האמונה שמתגלה עכשיו, זה דבר שעוד לא היה מימות עולם, ואפשר לראות את זה, אפשר לראות את הדבר הזה, אנשים חוזרים בתשובה, מתקרבים, זה במצבים הכי עזויים, זה לא הגיוני, ושם דווקא מקבלים את ההתעוררות. היום כבר אפשר לדבר עם כל יהודי, להגיד לו, תשמע, אתה רוצה רפואה, אתה רוצה אישוע, אתה חבר עם בורא עולם, כי אין דבר דרך אחרת, אין כבר בכלל זה, אין אפשרות בכלל לקבל איזה נחמה, איזה רגיעה בנפש, אם זה לא התחברות עם הקדוש ברוך הוא. זה עדיין באופן כללי. באופן, להוריד את זה הלכה למעשה, איך אנחנו מתחברים? בעצות מעשיות, איך אנחנו מתחברים? היסוד הראשון, כמובן בהרבה מקרים ובכל מיני עניינים הזכרנו את זה, היסוד שבעצם הכל הבניין עומד עליו, זה התקשרות עם הצדיקים האמיתיים. ובפרט עם רבנו, עם אדם זוכה, עם הרב, ותלמידי רבנו, ההתקשרות עם רבנו, מדוע היא כל כך יסודית? כי ברגע שאדם מתקשר עם הצדיק, נשמת הצדיק מהירה בנו כבר את כל העצות, היא מכניסה אותנו לתוך המסלולים האמיתיים. יש איזו שיחה מאוד יפה של הרב לפני בחודש האחרון, אז הוא אמר שבאמת האדם בעולם הזה כל כך מבולבל, כל כך לא יודע את הדרכים, ועל זה דוד המלך אמר, תהיתי כסה עובד בקש עבדך. בשטות, בקש עבדך, הוא אומר את זה לבורא עולם. בקש עבדך. ודאי שזה אמת. אז הרב אמר שיש עוד פירוש. הוא אומר, הצדיק האמת, הוא מחפש כל הזמן את הנשמות הטועות, איך להחזיר אותם, להוליך אותם במסלול הנכון שלהם. וגם על זה יש הרבה הרבה סייעתא דשמיא בנקודה הזאת. רואים שאדם מתקשר לרבנו, עוד מעט כמעט לדעתי זה כבר עכשיו, אבל אולי עוד לא בצורה רשמית. הדוקטורים של הדור הזה יהיו פשוט ברסלברים. יהודי שמתבודד, יהודי שיש לו דיבורים של אמונה, יודע את הדעת של רבנו, לא באיזה. מי שכבר מומחה אז הוא פרופסור, אבל מי שעוד לא מומחה אז הוא דוקטור. זה עוד מעט כל העולם. לפני כמה שנים דיברו איתי על ממשלת ישראל, שנחזיר אותם בתשובה, יתקן אותם. אז אמרתי להם, אז אמרתי את זה בבדיחותה, ואמרתי שעכשיו אני אומר את זה בבדיחותה, אבל מה זה כבר לא יהיה בבדיחותה. ונתניהו, כנראה שעד, זה נראה שעד הגאולה הוא יהיה מראש ממשלה. לא נראה שהוא הולך להתחלף. לא נראה. נתניהו, התחילו ישיבת ממשלה, מה עושים בלבנון, עם החיזבאללה, מנהרות, חמאס, אבל כל השרים יגידו, עד שלא יבוא לפה איזה ברסלבר, ייתן לנו 7 דקות דיבורים של התחזקות, אין מוכין בכלל לדבר מה שקורה בעולם. הם יהיו חייבים כזה. אמרתי לבחורים, אברכים, מישיבה של הרב שלום, זה קרוב לבניין ראש הממשלה, שיעשו סדר כל יום, לכל ישיבות ממשלה, ישלחו איזה אברך אחר, שיבוא ידבר כמה דקות, בישיבת נפש, השתפכות הנפש, ליקוטי עצות, כי העולם כבר לא יכול להתקיים בלי הדעת של הצדיק. בעולם. זה נקודה אחת באופן כללי. נקודה שנייה זה לדעת את גודל החשיבות של התפילה. התפילה
זה, עכשיו זה יסוד מאוד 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 גדול, ומי שזוכה להתחבר ולהתקשר עם נקודת התפילה, ממש עם הצדיק ועם התפילה, בונה אל עצמו את המהלך של הגאולה הפרטית שלו. ובתוך התפילה, התפילה זה בעצם שיחת הנשמה. יש, צריך לדעת שיש הרבה חלקים בתפילה. יש תפילה שזה אדם לא מדבר. במוח, בלב, אדם משתוקק, כוסף. בחינה שרבן אומר, בתורה, היי, חלק שני, רבן אומר שיש צעקת הלב שהיא יותר גבוהה מכל התפילות שבעולם. תמיד לכוון בזה שאת כל המחשבות שלי וכל הרצונות שלי, הכל אני מפנה לבורא עולם. ככל שאדם הולך יותר חזק עם נקודת התפילה, הצדיק והתפילה, הוא למעשה סולל לעצמו דרך, הוא נכנס בעצם למסלול הפרטי והמיוחד שלו בתיקון הפרטי שלו. זו הנקודה השנייה. הנקודה השלישית, שלמעשה גם יותר פנימית אפילו משתי הנקודות הראשונות בעבודה הפרטית של האדם, זה הבעל התניא אמר את הלשון הזאת, אמר משפט אחד שהרבה עומד על זה, לא נברא השכל בתולדתו אלא כדי להניג את הלב. והמשפט הזה של בעל התניא זה משפט מאוד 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 יסודי, המשפט הזה. מדוע? כי כל כוח היצר הרע לטלטל אותנו, כמו שאמרנו בהתחלה, זה הטלטול הרגשי, הצפות רגשיות, החרדות, כל מה שקורה, כל הסערות שקורות בתוך העולם הרגשי שלנו. מה העבודה שלנו? העבודה שלנו זה על ידי השכל להניג את הלב. מכיוון שהיום המלחמה בעולם הרגשי היא מאוד מאוד עוצמתית, וכל יום שאנחנו מתקרבים לגאולה זה רק הולך ונהיה יותר ויותר, זה רק נהיה יותר ויותר עוצמתי. מהמאורעות החיצוניים אנחנו יכולים להבין על המאורעות הפנימיים והפרטיים. יסוד מאוד גדול בדבר הזה, שאדם צריך היום מאוד מאוד לאחוז את המידה של השתיקה. כמעט כמעט אדם צריך לברר מאוד מאוד אם הוא צריך לדבר או לא צריך לדבר. זה הרבה הרבה דיבורים שאדם מדבר, א', הם לא מועילים לאף אחד, ברוב המקרים הם גם מזיקים וסתם עושים בלגן ובעיות, וזה רוב הדיבורים. שברגע שאדם רואה, הוא מגיע לאיזה מציאות של איזה סערת רגשות, זה תשתוק. מי שאמר לי את הדבר מאוד יפה, הוא אומר, יהודי שעובד הרבה, אז בתוך העבודה שלו אמר, קיבל לעצמה לעשות סדר על פרקי אבות. הוא אומר, אני שמתי לב, יש כמה עצות בפרקי אבות, לאחוז זה במידת השתיקה. אז אמרתי לו, עכשיו זה כבר כמעט פיקוח נפש. כי אם אתה רואה שמישהו נכנס איתך לשיחה, עכשיו, לא לצער את השני כמובן, לא להגיע לזה שתיקה שמצער את השני, אבל כמה שפחות לדבר, מה שלא צריך, להשתדל לא לדבר. אין בזה שום תועלת. אז הדבר, בדיבורים. אפשר לראות את זה, אם זה בין חברים, אם זה בתוך הבית, במשפחה. הלוואי, אני מקווה שנזכה להגיע בקרוב למסור שיחה בכנסת. אני רוצה להגיד להם, תשתקו. כל כך הרבה מדברים, רואים ש... ברור השם, אני לא יודע בדיוק על מה הם מדברים, אבל המעט שמגיע אליי, אני רואה איזה מדם כזה, דמיונות כאלה, ומהדמיונות האלה הם כועסים אחד על השני, וצועקים, ורבים אחד על השני. הלוואי שידעו את הסוד הזה, תשתוק. עכשיו, בשתיקה, האדם פועל הרבה מאוד, הרבה מאוד הוא פועל בשתיקה. חז"ל אומרים, סייג לחוכמה, שתיקה. בעזרת השם שבוע הבא נרחיב את הנקודה הזאת, כי זו נקודה מאוד עמוקה, העניין של סייג לחוכמה שתיקה. אבל ברגע שאדם לא מדבר דיבורים מיותרים, צריך לדעת, הוא מתחבר עם רוח הקודש. עכשיו כמעט אדם, גם אדם ילך לשאול, בשיחות חברים אפשר לברר את זה, אבל כמעט אף אחד לא יודע להגיד לשני מה צריך לעשות.
בכל מיני מצבים שקורים בחיים, לא יודעים. ולמה לא יודעים? ולמה לא יודעים? מכיוון שבורא עולם אומר, עכשיו, כשאתם רוצים לדעת מה לעשות, תשאלו אותי. אני אגיד לכם מה לעשות. מה זאת אומרת? איך בורא עולם יגיד לנו? הוא לא מדבר איתנו, אנחנו לא נביאים. כשאדם זוכה להתחבר עם האמונה, עם השקט הפנימי, עם השתיקה, משמיים פשוט יאיר לו בדעתו ובמחשבתו את הנקודות האמיתיות. וזה זה, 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 זה שלב מאוד משמעותי בעניין של הגאולה, הדבר הזה. כי באמת בורא עולם מדבר עם כולנו. רק יש מסך, אז אנחנו לא שומעים, לא מבינים, אין קליטה. אנחנו לא יכולים לקלוט את זה. אבל לקראת הגאולה, וזה אחד הסיבות העמוקות של מה שהדור שלנו עובר, זה נקרא בני מררי, שאומרים לכל הטוב הבור הזה, להכניס אותנו למסלול של התחברות. חייבים להתחבר, זה הנקודה של ההתחברות עם בורא עולם. והשתיקה, דבר אחד, היא פועלת, היא משקיטה את הלב של האדם. כל הסערות הרגשיות היא משקיטה. כברגע שיש סערה רגשית, נשתדל לשתוק. כמה שפחות לדבר, למה? כל מילה שאדם מדבר, זה כמו עוד חבית של דלק עם גפרור, שזרקת לתוך הגפרור. אז לכן צריך להשתדל ללכות במידה הזאת, ולאט לאט אדם זוכה לקבל הבנות חדשות, בהשגות חדשות, עצות חדשות. עכשיו אנחנו בתקופה, אמנם אנחנו לא רואים את זה, לא יודעים, עדיין לא יודעים את זה בצורה מוחלטת, אבל העולם עובר עכשיו להנהגה אחרת. אנחנו עוברים למדרגת הנהגה אחרת, שכמו שהרב אמר לפני כמה זמן, לפעמים עובד דיבורים שלא כפשוטו זה ככה בדיוק, מדויק, אבל כן יש הבנה, ללמוד בזה. אומר, למשיח לא יהיה בכלל מה לעשות עם עם ישראל. למה? אומר, כולם יהיו נביאים. כל אחד יקבל מסר. אז מה המשיח יעשה? ילך להחזיר את כל העולם בתשובה. הגויים לא יקבלו את זה, אז הוא ילך לקרב, לתקן את כל העולם. כזה ביטוי. לגבי הנקודה שהוא אמר, שכל עם ישראל יהיו נביאים, זה כתוב בנביא. זקניכם, תפכם וזקניכם יתנבאו. זאת אומרת, יהיה רוח נבואה, זה יהיה רוח של ממרום, שתרד על כל אחד ואחד מאיתנו, ואדם יראה הרבה דברים, ואי אפשר לשער. בהכנה, אנחנו עכשיו מכינים את עצמנו לקראת המהלך הזה, זה התוהו ובוהו, והארץ הייתה תוהו ובוהו, חושך על בני תהום, וכשאנחנו זוכים לעשות את העבודה הנכונה, אנחנו מתחברים עם רוח אלוקים מרחפת על פני המים. זה רוחו של, הבעל התורים אומר, רוחו של משיח, זה הרוח ממרום שיורדת, וצריך לדעת, רוח ממרום יורדת עכשיו. אפשר לראות את זה בכמה הצדדים, אחד הצדדים שאפשר לראות את זה, וכל הזמן אנחנו שומעים יותר ויותר, את העניין של תשובה ממקום הכי לא הגיוני בעולם. זה לא הגיוני. התשובה שקורית היום זה תשובה, רק כמה סיפורים שהגיעו אליי בימים האחרונים, סיפרו לי איזה יהודי, אחד החברים שלו אמר לי, זה אומר, שהיינו איתו, במקום שהיינו איתו, אז זה היה לנו טבעי. אחרי שקצת הסתרחקנו, אמרנו, הבן אדם הזה ספק חולה נפש, איך שהוא נראה בכלל. יש לו הופעות הכי משונות בעולם, צבעים, בגדים עם צבעים, עגילים, כל התפאורה של הדור שלנו. עכשיו, אחד הדברים, סיפר לי החבר טוב שלו, אומר לי, אחד הדברים זה, אי אפשר לדבר איתו בכלל ברוחניות, הוא כל כך בלוע בדמיונות העולם הזה, אין מה לדבר, הוא בכלל לא פתוח לשום שיחה. אתה מדבר איתו, אומר לו, שמע, אני לא רוצה לשמוע, אני אוהב אותך, אתה חבר שלי, לא רוצה לשמוע אחרי שום דבר. אחד החברים הטובים שלו סיפר לי, לפני 3-4 חודשים, הוא מתקשר אליו, אומר לו, תשמע, יש לי דבר, אני רוצה להגיד לך, אבל אני מבקש לך, שישאר רק בינינו, בסודי סודות. אומר לו, טוב, אתה יודע, אנחנו חברים, מה אתה מבקש? אני לא אדבר. אומר לי, תשמע, אתה יכול להשיג לי זוג תפילין? הוא אומר לי, אני כמעט נפלתי מהכיסא שהוא אמר לי את הדבר הזה. אתה רוצה זוג תפילין? אתה אחד מהמשוגעים הכי גדולים בדור, אתה רוצה זוג תפילין? אמר לו, כן, אבל אני אומר לו, יש לו עסק ליהודי הזה, ועובד עם ציבור, אומר, רק מה, אני מבקש לך שאף אחד בעולם לא ידע מזה, יש לי חדר נסתר בעבודה, אני מגיע בבוקר, אני מניח תפילין, לא... אז הוא אפילו לא שאל אותו למה הוא רוצה תפילין, לנו יהיה את זה, הוא אמר, בסדר, אני אשיג לך, אשיג לו תפילין. היהודי הזה התחיל להניח תפילין. עכשיו, הוא אמר לי, תראה, זה נראה חייזר, עצם בלתי מזוהה, איכשהו נראה, הבן אדם הזה. משהו כאילו קיצוני. אחרי שבועיים,
הוא מתקשר אליו ואומר לו, תראה, מה שאמרתי לך לא לספר לאף אחד, אני הפרתי את ההסכם הזה. הוא אומר, מה קרה? הוא אומר, תראה, אני קיבלתי כזה שלווה, כזה נועם, אני מתחיל להיות בן אדם נורמלי, מהתפילין, אני לא מבין מה זה התפילין, אבל אני מתחיל להיות בן אדם נורמלי. עכשיו מגיעים אל האנשים לעבודה, מתחילים לדבר איתי, כל אחד עם הטוב, כל מה שעובר עליו, אני אומר לו, תשמע, אותו יהודי אומר לו, אומר, אני, לא לגלות, זה כבר אכזריות כלפיהם, יש פה רפואה, אני חייב לגלות לו. הוא אומר להם, אז הוא סיפר לו, הוא אומר לו, תשמע, אני אומר לבן אדם, אתה רוצה לשמוע ממני עצה? תניח תפילין רק יום אחד, בשבוע אל תניח תפילין. ואתה תראה לבד את ההבדל בין היום שהנחת תפילין לבין היום שלו. הוא כבר פתח שם המרכז הזה, קירוב. חודש וחצי, חודשיים אחרי זה הוא התקשר אליו והוא ביקש את זה. ברור השם, הבנו לו כבר תליטות, תפילין, תליטות. הוא הופך להיות זה. איך זה קרה? איך זה קרה הדבר הזה? זה רוח ממרום. זה לא... לפני כמה שנים, סיפר לי את זה יהודי, הוא הזמין, היה איזה שיעורים, חוג בית של הרב, אז הוא הזמין אותו לראשון חוג בית בשיעור. אז הוא סיפר לי שנכנסו לבית, אז הוא אמר לרב, הרב, יש פה המון המון נוער שרוצים להתחזק. אז הרב אמר לו, טוב, מה אפשר לעשות? אפשר לדבר עם כל אחד ואחד מהפרופתי. אז הרב אמר לו, אתה יודע מה נעשה? אז נחליף את האוויר פה. שיהיה מולקולות של אוויר שיחזירו בתשובה. אז מחליפים את כל האוויר. היום רואים את זה. היום רואים, האדם הולך, ולא יודע, הצדיקים שבדור, הרב הצדיקים שבדור, החליפו את האוויר. היום אדם הולך ברחוב, והוא לוקח אוויר, הוא כבר פתאום מתחיל להרער בתשובה. הוא ההפך, הרב. מה? יש לי להרער בתשובה, הוא שהוא נהיה משוגע. יש היום בדור הזה חצי משוגע, אתה אמרת חצי נורמלי. אז זה סבל לך משהו. אתה צודק, אבל אני אגיד לך, אבל ממש אם מתבוננים, תדע לך, יש קירוב רחוק, יש בירור, אבל רואים שהקירוב, ההתעוררות להתקרב, היא הרבה הרבה יותר חזקה ועוצמתית מכוחות ההתרחקות. בעזרת השם סיפר לי ידיד טוב שלי, אני לא יודע מתי, זה כאילו בימים הקרובים, השבוע, שבוע, שלושה, אני לא יודע בדיוק, קבוצה של צדיקים נסתרים, קצת מגיעים, החליטו לעשות עצרת התעוררות, כנס התעוררות עם תפילות מיוחדות וזה. הנקודת החידוש, איפה הם החליטו לעשות את זה? כיכר דיזינגוף. אתם חושבים שאלה שצועקים בתל אביב נגד הדתיים, נגד החרדים, תדעו לכם, הם צודקים. אבל זה לא ערב, לא משנה, לא חשוב, זה עוד סוגיה מי הם, בסדר. אבל אני אגיד לכם למה הם צודקים. הם צודקים, גומרים אותם. הם חיים מהקליפה, והיום גומרים את הקליפה, הקליפה נגמרת. למה הם צועקים כל כך נגד הדתיים? יש להם מישהו מהם שכל למה הוא צועק? לא, חלק מהמהלך, הם הנושאים. כן, אבל והם בכלל לא יודעים מה זה. פשוט, אם הוא לא חזי אליהם, אז הלא חזי אליהם. הם מרגישים שבורא עולם הולך לבטל את הקליפה לגמרי, לכן הם צועקים כל כך. יירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.